הרב אורי שרקי, מה שלומך כבוד הרב? תודה שבאת. חג שמח. אנחנו כל הזמן מדברים על ירושלים ועל הזכות להיות בירושלים, שכל העולם מדבר רק על ירושלים, וזה המקום המיוחד והקדוש בעולם, אבל אני לא יודע לדבר על זה, אתה מספר על זה הרבה יותר טוב ממני. אני צריך לדבר על זה, הנביאים כבר דיברו על זה. לא, תגיד מה הנביאים אמרו. כן, אבל אתה יודע, ירושלים זה אפילו שבלונה קצת לומר, אבל זה לב העולם. למה זה לב העולם? תראה, כל העולם מרגיש את זה. הרי אין מי שלא מתעניין בירושלים. רוצים אפילו שירושלים תהיה בינלאומית, כי לא מבינים מה זה עם ישראל. כן. אבל זאת אומרת שאנחנו פה במקום שבו הכל מתרחש. כלומר, זה כמו המוח, אתה יודע, או הלב או המוח. אבל בצד הרוחני אתה מדבר. אתה מדבר על לב רוחני, מצד רוחני. לא בצד הגשמי. הרי מי ש... אתה יודע איך אמר יצחק נבון, מי שלא אוהב את ירושלים רואה בה אבנים ואפר. ומי שאוהב את ירושלים רואה את האור שבה, ויש אור עצום פה, אור רוחני כמובן, אבל האור הזה מקרין על כל העולם כולו. אתה יודע, הנביאים אמרו כבר שיבוא יום שיבואו מכל העמים, והלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם, אל בית אלוהי יעקב, ויורנו מדרכיו ונלכה באורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. הפסוק הזה שכולנו מכירים אותו, נכון. בעצם נאמר על ידי אומות העולם. מדהים. גם בספר ישעיהו, גם בספר מיכה. כלומר, העמים המרגישים שכאן זה המקום שבו הם יכולים לקבל הדרכה, הנחיה רוחנית, מוסרית, מצוות אפילו. הדבר הזה אנחנו רואים שהוא מתרחש ממש לפנינו. אתה יודע, במקום הזה שבו אתה ואני יושבים, ואת יושבת, זה המקום שבו עוברים מיליונים רבים של בני אדם במשך כל השנה. לא אותו אדם. דווקא יהודים. מה? מכל העולם. לא רק יהודים. מכל העולם. באים מכל היבשות. זה כמו מגנט כזה, אנשים ממשיכים למקום הזה במיוחד. מרגישים שקורה פה משהו. אגב, בימינו אנחנו רואים שההקרנה האוניברסלית של עם ישראל מתחילה להיות מורגשת. למרות כל השנאה וכל ההשמצות, אתה רואה שיש אנשים רבים שבאים לכאן כדי לקבל אור תורה, ובמיוחד בחג הסוכות. כי חג הסוכות הוא החג שבו אנחנו בבית המקדש מקריבים 70 פרים לכפרת אומות העולם. ואנחנו בחג הסוכות במיוחד היו באים אלפים רבים, יוספוס סלביוס אומר את זה, היו באים אלפים רבים לבית המקדש כדי להתחבר אל אלוהי ישראל. והיום בערב למשל אני מקבל בסוכה שלי, אני מקבל קבוצה משמעותית מאוד של אנשים שמגדירים את עצמם כבני נוח. תסביר, כלומר, תסביר אנשים, מה זה אומר. מה זאת אומרת אנשים... שם מצוות בני נוח, זה הכוונה? בדיוק, אבל זה הרבה יותר מזה. כלומר באנשים מכל האומות, לא יהודים, והם מאמינים בתורה, והם רוצים לקבל הדרכות מחכמי ישראל. והם רוצים לא רק על הדרכות הלכתיות, כתבתי בשבילם שולחן ארוך שלם. וואו. על שבע מצוות? הרבה יותר משבע מצוות. שבע מצוות זה התשתית, אבל זה הרבה יותר מזה. יש שולחן ארוך שלם שתורגם ל-17 שפות. וואו. לאחרונה. רובם אוונגליסטים או לאו דווקא? לא, לא, לא קשור לאוונגליסטים. אוונגליסטים אינם מאמינים ביהדות, הם מאמינים בנצרות. פה אנחנו מדברים על אמונה ביהדות. עכשיו גם סדר תפילה כתבתי להם. הם באים לכאן כי הם מעוניינים לדעת מה יש לעם ישראל לומר להם. מדהים. יורנו מדרכה ונלכה באורחותיו. עכשיו זה מיוחד באמת לחג הסוכות. בחג הסוכות יש איזו משיכה מיוחדת. גם הנביא זכריה אומר, וראש העיר בוודאי מכיר את זה, הנביא זכריה אומר שיבואו מכל האומות להשתחוות לשם צבאות ולחוג את חג הסוכות. הדבר הזה הוא בעצם בשורה גדולה. אם חג הפסח הוא החג שבו אנחנו חוגגים מאורע של העבר, וחג השבועות מאורע של ההווה, שבו התורה ניתנת כל יום ויום, אז חג הסוכות מציין את החג של העתיד, ההקרנה המיוחדת. זה אנחנו מרגישים, מה שקראת האורות המקיפים של הסוכה. כן. מה זה מקיף? הפוטנציאל. בדיוק, הרי החנווני מקיף, אין לך מה לשלם עכשיו, אלא אנחנו יודעים שבסוף יהיה, בדיוק, אז זה האור המקיף. את זה אנחנו מרגישים כאן בירושלים בחג הסוכות, ובמיוחד במקום המיוחד הזה שבו מנורת המקדש העתידה להיכנס אליו נמצאת, הדבר הזה מאיר ומקרין לא רק על העולם כולו אלא אפילו על היהודים. וכל השפע הגשמי, הכל נמצא כאן, כל מקור השפע של כל העולם מתחיל כאן. בוודאי, ומרגישים את זה. אתה יודע, איך אומרים, אין בעל הנס מכיר בניסו. מה זה אין בעל הנס? למה זה נס? נס זה דגל, כן? אדם שמחזיק נס, הוא לא מכיר בניסו, הוא לא רואה מה שמעליו. הוא לא רואה מה שמעליו. כן, אבל האחרים רואים. וזה מה שנאמר, אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה, אז מה המשך? הגדיל השם לעשות עמנו. היינו שמחים, okay. כלומר, אבל אנחנו מקבלים אינדיקציה מהאומות, ואנחנו רואים שאכן באמת מכל העולם כולו מתעניינים ובאים לכאן. הדבר הזה הוא משמעותי מאוד. מאוד.